עוד יום בקנדה. אנחנו מתחילים את הבוקר שלנו וללכת למוזיאון, שהוא המוזיאון הממלכתי של אונטריו, שזה בטורונטו בקנדה. יש לו שם מיוחד למוזיאון הזה? רום? R-O-M. אוקיי, אז זה המקום הזה, נכון? אז נראה כאן כל מיני דברים מגניבים. הנה, זה ממש כאן. תשימו לב שבמעברי חצייה שלהם, ברמזור של המעבר חצייה להולכי רגל, זה רושם לכם שניות. כמה שניות יש לכם ללכת במעבר חצייה, שזה מאוד חכם. הגענו. בבקשה. יש כאן דינוזאור ענק. את יודעת מה אני צריכה שתעשי לי? מה? תמונות. ברור, כל הזמן. רגע, זה דינוזאור אמיתי? אני לא בטוחה אם הוא אמיתי, יש סיכוי, אבל יש פה אמיתיים, תראי פה. או, מגניב. זה נראה כמו דוב אמיתי. וואו. יואו, גם נשר. או, דינוזאור. Are you excited for a really fun, amazing show? We're gonna have a lot of fun today. Come, feel free to come as close as you want. האמת שרואים עליה, היא עושה לנו מופע של ריקודי בטן בתוך המוזיאון, איזה מגניב זה, לא ציפיתי לזה בכלל. וואי, מדהימה. יש כאן כל מיני דברים יפניים וחמודים, דמויות קטנות. המוזיאון ענק. אז היינו בסקשן של יפן, ועכשיו אנחנו בסקשן של קוריאה, אהבת חיי. ממה שהבנתי מסיוון, כל הקונספט של המוזיאון הזה, זה שכל מקום יש שם כל מיני דברים ממדינות שונות. כל מיני דברים של מסורת. זה מאוד מעניין לראות את זה, אנחנו כאילו עוברים בין המדינות השונות. זה מכין אותי לקראת הטיסה לקוריאה, שיום אחד תקרה. יש כאן מלא מלא פסלים. כל מיני כאילו, אתם יודעים, דברים של התרבות שלהם. זה נראה קצת מפחיד. קצת. תראו איזה קדים יפים. אני מתלהבת כמו אמא. תראו את הקדים. אפשר להכניס לבפנים פמפסים. הגענו עכשיו לסקשן שיש כאן מלא חיות. קבלו, יש כאן את הקוף שהיה בסימבה. הוא דומה לו אחד לאחד. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
הגענו לחלק של איטליה ורומא. כמו שאתם רואים, יש כאן המון פסלים של אנשים. מחזיר אותי לשיעורי היסטוריה. חלק מהדברים כאן למדתי עליהם. יש כאן המון מטבעות ישנים, איזה מגניב. הגענו עכשיו למצרים. זה נשמע כאילו באמת הגענו למצרים. אני מרגישה כאילו אני עכשיו בטיול של שלח בבית ספר. אני המדריכה. ממש. יש כאן סקשן שיש לו רק ציורים הזויים, כאילו ציורים מיוחדים כאלה. האמת אני מאוד אוהבת את המקוריות הזאת. קבלו איזה מיוחד זה, דינוזאורים צבעוניים. וואי, אני אפה על זה, נראה לי זה הסקשן האהוב עליי, תקשיבו. אני שמה לב שזה על אותו קונספט כזה. אם תשימו לב, כולם על עקבים ויש להם סמלה. קצת מזכיר פנטזיה, כאילו אנשים קטנים, ואז יש כאן ילדה גדולה. זה מדהים, אני מאוהבת בזה. יש כאן לא רק דברים של מדינות, כמו ששמתם לב, יש כאן גם סקשן של נשקים. מעניין אם יש כאן M16. כמו שיש בצבא. יש כאן שריונים. נראה לי זה הדבר הכי לא נוח בעולם. תארו לכם שאנשים באמת לבשו את הדבר הזה. הזוי. יש כאן גם סקשן של בתים, שאלו כאילו בתים שהיו פעם באנגליה. אז את רוצה להזכיר את הבית, אז בואי אני אראה לך מה יש. בואי, אני רוצה להזכיר. אני היום מגיעה מרועטת עם הריטים הללו כפי שאת רואה. הם נוצרו באנגליה ב-1750. וואה. זה נגיד ממש מזכיר בריג'רטון. הגענו לחלק שחיכיתי לו. אני אמרתי לסיוון, יש כאן את מדינת ישראל, כאילו בכל המדינות האלה. היא אמרה לי לא, אבל יש יהדות. אמרתי לה, קחי אותי לשם, אחותי. אז אנחנו בסקשן של היהדות, שהאמת מאוד כואב לי שזה הסקשן הכי קטן. שאר המדינות יש להם ממש כאילו קומות ענקיות, וכאן כמו שאתם רואים זהו, זה כל הסקשן. והיהדות, כמו שאתם יודעים, יש כל כך הרבה להראות ולספר, אבל לפחות יש. אני שמחה שלפחות הם שמו סקשן של יהדות. אני מרגישה גאווה כזאת, זה מאוד מרגש אותי להיות כאן, לראות עברית, לראות דברים שקשורים למסור, כאילו לנו. הנה מצא, יש לנו כאן פסח. וואי, איזה כיף זה לראות עברית. יש כאן רעשן. אני מרגישה שאני בישראל עכשיו. חנוכיה, שופר. איזה מגניב לראות את זה בחול. זאת חוויה אחרת לגמרי. כשר, אימאלה. איזה מרגש לי להגיע לסקשן של המדינה שלך. רשום כאן מזל טוב. בכל שאר המדינות היו מלא אנשים, יאללה תבואו ליהדות. אין עלינו. מצאנו כאן ספר תורה, וזה בתוך סקשן של מלא דברים אחרים. איזה מרגש למצוא דברים של יהדות. הגעתי לחלק שאני גם מתרגשת ממנו, כי למי שלא יודע, מהצד של אבא, אני יווניה, והגענו ליוון. כבר הגעתי ליוון, סתם לא, האמת שאף פעם לא הייתי ביוון, ואני ממש רוצה לעשות שם טיול שורשים עם האחיות שלי מתישהו. זאת טעימה קטנה ממה שהולך להיות לנו. המיתולוגיה היווני? כן, אני מלא. תראו, רשום כאן הראש של הרקולס. איזה מגניב. וואי, כמה פעמים אמרתי את המילה מגניב בכל הוולוג הזה. זה פשוט מביך. Oh girl. תקשיבו, אני למדתי על היצירה הזאת בתואר שלי. יש כאן את הטונה בקטן. איזה מגניב לראות את זה בפיצי. ליטרלי, הגענו לאזור של הדינוזאורים. אומייגאד. גם את המילה אומייגאד אני אומרת יותר מדי פעמים, והקטע שאנשים מבינים אותי, כי זה באנגלית. שמתי לב שיש לי כמה מילים שאני תמיד אומרת באנגלית, וכאן הם יכולים להבין אותה. למרות שהמילים האלה לא נוראיות, כאילו מה רע בזה? That is huge, OMG. סיימנו, יצאנו מהמוזיאון, היה מדהים, אני לגמרי ממליצה, ונתקלנו שם בכל מיני ישראלים. חלק מהם היו איתנו במטוס, חלק לא. זה ממש מרגש לפגוש ישראלים. אז התלהבתי כזה, אומייגאד, הם מדברים עברית. אם אתם בינתיים נהנים מהוולוגים מקנדה, אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשאני מעלה וולוג חדש. ואני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו לי מוזיאון. אנחנו הולכים לאכול בפיצה פיצה. הזמנתי פיצה עם פטריות, עגבניות ובצל. בתיאבון קווין. הפיצה בארץ יותר טעימה מזה.
לא אהבתי. השעה עכשיו 5:19, חזרנו למלון, קצת עייפים, אז באנו לנוח, להתקלח, וקצת להשתכשך בבריכה. זה כזה מצחיק להגיד להשתכשך. ואחרי זה אני אלך לסיסוש, גראונד, נעשה את מה שאתמול רצינו לעשות בערב, אבל בסוף לא עשינו כי היינו נורא עייפות. מי שראה את הבלוג הקודם יודע שזה מסיבת פיג'מות. וואו, אם היה כאן אנשים, בוודאות לא הייתי. שרה ככה. אוקיי, בטח עכשיו יש. ליטרלי אף אחד במלון, לא בבריכה. אנחנו כאן לבד, סיסוש בג'קוזי. יש כאן גם בריכה מחוממת בגלל שקר בחוץ ברמות. ייי, איזה כיף זה שאין כאן אף אחד. אפשר לשיר. And I will always love you. ליטרלי אף אחד לא שומע אותי. אני לא קופצת לבריכה. אני אצלם אותה כמה תמונות. כמעט מחליקה. הגענו לדירה של סיסי, קבלו את הנוף בלילה, מהמם, לגמרי חול. עכשיו אנחנו מנפחות לי את המזרן, מזרון, איך יותר נכון לומר את זה? מזרון או מזרן? הייתי פותחת גוגל, אבל אין לי כוח. פשוט צריך. וואי, אם זה לא עובד, הלך עליי. אני אשן על הרצפה. זה עובד. זה מנפח את זה מהר, שימי לב. סיוון תשען על המיטה שלה. המזרן, אמא לבאבא לתראו איזה גדול הוא. מקסים. רוצה לישון עליו? לא. אין לי סמיכה, אז אני הולכת לישון עם מצעים, שהאמת אני רגילה לזה מהצבא. סיוון תרמה לי קרית שלה. תודה רבה. תכלס אני יכולה גם לישון על הרצפה. יש לי המון סיפורים מעניינים מהצבא, בדיוק סיפרתי לסיוון על פעם אחת שישנתי על הרצפה. כי ליטרלי לא היה למפקדים להביא לי שק שינה, ולכולם היה שק שינה. נגמרו השקי שינה. פשוט ישנתי על הרצפה בחוץ. זה היה חצץ עם מלא חול. אני זוכרת את זה, כאב לי מאוד אגב. ישנתי על האפוד שלי, הצבאי, עם המדים, מן הסתם. זה היה שבוע סדאות באימון מתקדם שלנו. כולם כזה בפ נן, ישנים על השק שינה שלהם, הפוכי הגדול. והיה אסור לנו להביא קריות וסמיכות, כי אתם יודעים, שבוע סדאות. וגם היה מחצלת, שככה, אתם יודעים, הסתירה לנו מהשמש שתהיה בבוקר ומהלילה, כי יש טל כזה בלילה שיורד, וכולם תפסו את המקום של המחצלת. אז מה שקרה, שאני פשוט ישנתי על הרצפה, השמיים היו מעליי, השמש בבוקר ככה העירה לי על הפרצוף, והיה מקסים. היה מרנין חושים. כאילו, אני מספרת להם את הסיפור הזה, וסיפרתי לך אותו ליטרלי עכשיו. זה כאילו שומעת את זה פעמיים. קיצר, לפני שהלכתי לישון, מה אתם חושבים? שלא ניסיתי להשיג איזה שק שינה? אז קודם הלכתי למפקדים שלי. אמרתי להם, שומעים? אין לי שק שינה לישון עליו. הם אומרים, מה זאת אומרת? חייב להיות לך, לכולם יש. הם בודקים, הם רואים שבאמת לא נשאר שק שינה. ואנחנו ישנים בשטח, לא כאילו בתוך איזה מבנה או משהו. ואז הם סוגרים את הדלת, ואני כאילו מחכה בחוץ. הם היו באיזה ביטן משהו, אבל זה לא היה ביטן שאפשר לישון בו. ואז אני שומעת את אחד המפקדים שלי אומר, שומעים באמת אין שקי שינה, אנחנו חייבים שהיא תישן, צריך להביא לה משהו שהיא תוכל לישון עליו. אז המפקדים אומרים לו, תשמע, אבל אין שק שינה להביא לה. אז מה המפקד הזה אומר? אוקיי, אני אביא את השק שינה שלי, יענו שלו, ואני לא ישן על שק שינה, זאת אומרת שהוא לא ישן על שק, הוא לא ישן על כלום. אז אני באותו רגע שמעתי את זה דרך הדלת, אמרתי, אני אמרתי לעצמי, אין מצב, אני לא לוקחת לאף אחד את המקום שינה שלו, אין מצב, אני לא לוקחת לו את השק שינה, כאילו, שישן כמו שצריך, אני אשרוד. אז הוא פתח את הדלת, בא כזה, הוא אומר לי, טוב, שומעת? ואז ישר אני אומרת לו, יו, אתה לא מבין, בדיוק אמרו לי שהשיגו לי שק שינה, אני לא צריכה שק שינה, מצאתי. הוא אומר לי, באמת? אני אומרת לו, כן, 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 אני לא צריכה. הוא היה בהלם. הוא היה כזה, אוקיי, טוב, סבבה, את מוזמנת ללכת לישון. אוקיי, הוא לדעתי היה מבסוט, כי הוא יכול לישון על שק שינה. אני כזה הולכת לאיפה שצריך לישון, ופשוט שוכבת על הרצפה וישנה. וקמתי בבוקר, כולי הייתי חול על המדים, בטירוף. אני זוכרת שמרוב שישנתי גרוע, אז התעוררתי ממש מהר, כאילו התעוררתי לפני כולם. ואתם יודעים, תוך כדי כזה הלכתי, חשבתי על החיים. היינו צריכים לישון איזה 6 שעות, נראה לי הצלחתי לישון איזה 4 שעות, משהו כזה. ואז אנשים כזה אומרים לי בבוקר, יו, מיכל, מה זה? כולי חול, למה את חול?
מהחול. אמרתי להם, עזבו, לא משנה, אני סתם התלכלכתי מהחול. לא רציתי לספר להם מה באמת קרה, כי אני לא רציתי שהם יחשבו שאני פריירית, או שכאילו יצחקו עליי. והיום אני דווקא מתגאה בזה, אני אומרת, וואלה, אני יכולה לישון בכל מצב. נגיד אני ישנה אצל מישהו ואומרים לי, סורי, אבל זה מה שיש לי להביא לך, וכל מיני כאלה. אני אומרת, תאמינו לי, בצבא ישנתי בתנאים הרבה יותר גרועים. ישנתי על חול, ישנתי בלי שמיכה, בלי קרית. תכלס ככה זה קרבי, בגלל שהייתי לוחמת, אז באיזשהו מקום... קטן לחומם. כן, תביא. קיצר, סיפור מקסים, מרנין חושים. וואלה, גרלס נייט, או ביי. אוקיי. אם הגעתם עד לכאן ובאמת הקשבתם לכל הסיפור החופר שלי... כנראה שלא, סמה. אז תגיבו, מסיבת פיג'מות! ואנחנו נתחיל עם הדבר החמודי הזה, שוקולדי. טעים, ימי. תקשיבו שהבקבוקי מים שלהם ממש מתוקים. כן, זה תלוי בחברה. תמיד שאני בחול, איכשהו המים יותר מתוקים. בארץ אין לזה טעם, שזה ככה אני אוהבת, כמו שבארץ. כי אני אוהבת שמים זה פשוט בטעם של מים. אין טעם. אי אפשר להסביר טעם של מים, זה פשוט כזה טעם כלומי. קיצר, הדזני וואטר הזה, so sweet, but in a bad way, not a good way. You know what I mean? בוא נראה משהו קליל. הייתי אומרת קומדיה רומנטית, משהו פלצני כזה. בוא נראה ברץ. מה הסרט הכי אהוב עליכם? זה באמת אני רוצה שתכתבו לי, אני הולכת לקרוא את זה ולהוסיף... כל השאר לא בא לי שתכתבו. לא, כי זה אני רוצה שאם יש סרט שלא ראיתי, אז אני אכניס לרשימה לסרטים שאני צריכה לראות. אני צריכה המלצות לסרטים. אנחנו נראה טלוויזיה... סרט דרך המחשב של סיוון. אין לה פה טלוויזיה, זה כזה, אתם יודעים, דירה זמנית. למרות שאני כבר לא רואה טלוויזיה. הבאתי קצת מסכות מישראל. תכלס תכננתי שנשים את זה במטוס כדי להתרענן, אבל לא השתמשנו. את בוחרת מסכת עיניים. תבחרי לי את זאת. מושמש! מסכת כותנה פנינים, שגרת הבוקר שלי. אז אני פותחת את הבוקר, ודבר ראשון, כמובן שאני שמה מסכת פנים. אומייגאד, תראו אותי, איזה יום מושלם יש לי. אני ראה כמו זורו. נו, מה רע בזורו? נו, מה? וואו. זאת הייתה שגרת הבוקר שלי. טוב, מקווה שנהנתם. וואי, את נראית. פיפי. זאת התזכורת שלכם, לעשות לעצמכם איזה משהו טוב, ככה לפנק את עצמכם. הבאסה בלשים את המסכות האלה בחורף זה שזה קר. למרות שכאן בפנים חם, אז זה לא כזה משנה. וואה, יש לזה מלא חומר. היי בנות, אז היום אני אראה לכם את שגרת הערב שלי. אז גם בשגרת הערב שלי, איך שמים את הדבר הזה? הדבר הראשון שאני עושה זה לשים גם שוב מסכת פנים על הפנים המושיות שלי. או וואו, אימא לאיזה מרענן זה. את יודעת, צריך לשים את זה? מה, את מצלמת אותי לאינסטגרם? מוזמנים לעקוב אחריי ואחרי סיוון באינסטגרם ובטיק טוק. בואי טאמבנייל. די, אלבא, די! די לראות כזה מתוק! צ'יב! מהמם! אני אפילו לא רואה כלום. אני רק עכשיו שמתי לב שאני נראית כמו סנטה קלאוס. זה נראה כמו זקן. חיבינו את האור שיהיה יותר רומנטי. ואנחנו הולכות לראות את הסרט. סליגלי בלונד 2! ייי! שזה לא רק בלונדיני. 2! אם לא ראיתם את הראשון, חייבים לראות. זה משנת 1900 ו... וואו, 2000. כן, 2000? לא זוכרת, זה סרט ישן, סבבה? ראיתי אותו כשהייתי ממש ילדה. תכלס, זה סרט חובה? זה כמו ילדות רעות. אם לא ראיתם ילדות רעות, אין. עכשיו, אתם חייבים. סרט שראיתי אישית, אפילו 10 פעמים בכל החיים שלי. זה סרט שאני לנצח אראה אותו עוד ועוד, מרוב שאני אוהבת אותו. עם לינזי לוהן. קצת סנקס, תנק יו, האשטג התחלנו. בואו ננסה את הטפו צ'יפס לייס בטעם גבינה וחלפיניו, שזה טיפה חריף. סביר, לא כזה אהבתי. מדרגת את זה 2.5 מתוך 5. under the green monster
the next day. בוקר טוב, אנחנו אחרי המסיבת פיג'מות. מה שעשינו זה פשוט לישון, דיברנו מלא, כאילו ליטרלי לרלרנו כל הלילה, ואז תוך כדי כזה והלכנו לישון די מאוחר, אבל זה מה שעושים במסיבת פיג'מות. סיסי הכינה לנו ארוחת בוקר. האמת שמאוחר, השעה 9:30. בישראל עכשיו 4:30. סיוון הכינה לי ביצת עין עם טוסט ושוקו ואבוקדו. תודה רבה, בתיאבון. Get out right now.